ערב טוב לכולם, אשריכם שאתם באים שיעור ראשון, שיעור שני, כל הכבוד. השבוע יש לנו שיעור, יום שני הבא, וזהו, יוצאים לפגרת הפסח, בעזרת השם. יבוא משיח עד אז, ולא ניגאל, אז נחזור אחרי פסח, בעזרת השם. רציתי לדבר היום על שני עניינים, כבוד החיים וכבוד המתים. כידוע שאחד הדברים ביהדות זה לתת כבוד, לכבד. לכבד את מי? כל אדם, יהודי, גוי, כל אדם בסביבה, צריכים לתת לו איזה סוג של כבוד מסוים. אמנם יש מדרגות בכבוד. יש כבוד סטנדרטי שנותנים לכל אדם, ויש כבוד שנותנים למי שנקרא תלמיד חכם, שהוא תלמיד חכם רציני, בעל ידע תורני, ידוע בהלכה, בגמרא, בדרך ארץ, במידות. אדם בעל שיעור קומה, זה נקרא תלמיד חכם, כן? אז אדם כזה באופן טבעי, לא רק שמכבדים אותו כאדם רגיל, שזה מחויבים על כל אדם, אפילו לא יהודי, כן? פה כבר יש חיוב שזה כבוד התורה, שזה כבר כולם מבינים שכבוד התורה זה כבר ליגה בפני עצמה, כן? אתם יודעים, אנחנו היום 2000 שנה אחרי שחז"ל כתבו לנו את התלמוד, רב אשי ורבינה חתמו את התלמוד, קרוב ל-1600 שנה בקירוב, תקופה של 400 שנה של הלכה. יש היום הרבה דתיים, מה שנקרא מודרניים, או לא יודע איך לקרוא לזה, שיש להם טרוניה נגד חז"ל. לא פעם, לא פעמיים, לא 10, לא 20, שמעתי, שבאים כל מיני כאלה, אולי נקרא להם דתילונים, לא יודע, אני אומר, לא יודע בדיוק איך להגדיר אותם. חלק מהם חושבים שהם ממש חרדים, אבל הם אומרים דברים שהם אפיקורסיות גמורה. למשל, הם אומרים, חז"ל, למה חז"ל הקשו לנו ככה את החיים? מוקצה, גזרות, קשה, קשה זה, קשה זה, גזרה פה, גזרה שם, עוף עם חלב, כל מיני דברים. למה הם היו צריכים להקל? מה, איך החמירו עלינו כל כך הרבה גזרות? אסור להגיד לגוי בשבת, כל מיני דברים מסוימים. מה, הרי מהתורה כל זה היה מותר. החיים היו ממש קלים. קודם כל תדעו, זה באמת קצת מעניין. הרבה גם אני חושב שלא יודעים את זה. אם באמת אתה מוציא מהיהדות את כל האיסורי דרבנן, ואת כל המצוות דרבנן, אתה מוציא את זה מהיהדות, היהדות היא מקבלת תפנית חדה, היא נראית שונה לחלוטין. למשל, כל הלכות המוקצה כמעט הכל בטל. זה, כל זה דרבנן, מוקצה, מוקצה כזה, מוקצה מחמת גופו, כלי שמלאכתו לאיסור, חסרון כיס, כל מיני דברים כאלה שחכמים, מסיבות כלשהם, יש לזה כל מיני סיבות ויש בזה גם מחלוקות, הם קבעו למה אסור לגעת בזה, להזיז את זה, ולמה אסור להזיז את זה, וזה לצורך מקומו מותר, וזה אסור, וכל מיני דברים, ויש בזה חוקים, זה תורות בפני עצמם. אם אתה מוציא את זה, כן, אז השבת היא נראית ממש קלה קלות, כמעט הכל מותר, הכל לגעת, הכל להזיז, אבל מה יקרה? דור אחד או שניים, כולם יחללו שבת, מה? אם אדם אין לו בעיה לגעת בכסף, אין לו בעיה לגעת בחשמל, אין לו בעיה לגעת בכלי חפירה, בכל הדברים האלה, נוגע בזה כרגיל, כמו ביום חול. אדם לא תמיד חושב על מעשיו, לפעמים המעשים הם באופן טבעי. אדם לקח עכשיו מספריים, הוא שכח לשנייה שבת, אז הוא ישר חותך, וואה, נכשל בחיתוך, זה מחתך. וואו, שבת, כבר מאוחר, כבר נכשל באיסור דאורייתא. עצם זה שהחז"ל הכניסו אותך למשטר כזה של מוקצה, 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 כל רגע אתה חושב, לגעת, מותר, קליפות, קילפתי, אסור, איך נזיז, עם היד, עם המרפק. כבר אתה, הראש שלך אקיופי, כל הזמן תפוס בתוך השבת, במילא אתה מרגיש כל שנייה על קדושת השבת, והשבת נשמרת. זה מה ששמר על השבת, זה דוגמה אחת. למשל, איסור אמירה לגוי. אסור להגיד לגוי לעשות בשבילך מלאכה. אבל מהתורה מותר שתגיד לאחמד, אחמד, בוא תדליק את האור, בוא תדליק לי אש פה, תבשל, תעשה ככה.
מותר, בוא תחרוש פה, תפתח פה, תוציא, תכניס זרע, תשקה. כל מה שאתה אומר, לא מהתורה, לא, אין לך, אין שום איסור, הוא עושה, זה גוי עושה. אלא מה, חכמים עשו גזרה, איסור אמירה לגוי. אסור להגיד לגוי. למה? אז עכשיו בואו נעשה רגע חשבון. אם לא היו עושים חזל כזו גזרה, כל אדם, לפחות העשירים על כל פנים, היה להם גוי צמוד. לוקחים אותו לעבודה, בוא תדליק, תפתח, תרים, תכניס, תיקח לי ברחוב, נכון? תדליק אש, תבשל, כל הדברים האלה, שומעים? אז ממילא מה היה קורה? פעם אחת אתה בחנות, והערבי שלך או הנוצרי שלך עכשיו הוא ברגע בשירותים, או שהלך שנייה ולא חזר, ואיזה קליינט עומד פה עם המזומנים, תפתח כבר את הקופה. איפה אחמד? איפה? אין אחמד. הקליינט בלחץ, אני הולך. מה היה עושה היהודי? נכשל בניסיון, מה? זה אלפי דולרים. וככה תוך כדי דור שניים, כולם כבר היו נשאבים לתוך הזה, מה זה כבר יהודי, גוי. אנשים הולכים לעבודה, לא היה זמן לתפילות, היו הכל כרגיל. הגוי עושה הכל, אני בשבת לא עושה כלום. תביא את האוטו, פתח לי את הדלת, תצא מפה, תיכנס שם, פתח לי את הדלת שאני אצא, תפתח את המשרה, תנטרל את ההזקה, תשים כסף בקופה, תשים את הסחורות, תמכור, תחתום, קבלות, קרדיט קארד, הכל הגוי. אתה רק משגיח, יושב שם, קורא קצת תהילים, מסתכל, שנייה הגוי הלך, יש לך עכשיו קליינט, אתה נופל. כבר ראו את זה מגיע. מה זה כבר להגיד לו, מה זה כבר שאני אעשה. זה מה שהציל לנו את היהדות. בלי זה לא היה יהדות היום. בלי כל הגדרות, דרך אגב, חז"ל לא פעלו מדעתם, לא לטעות. לא שהם באו ולקחו בעלות על היהדות, כמו שחלק מהחילונים חושבים. מה פתאום? התורה אמרה, פסוק מפורש, ועשו משמרת למשמרתי. אתם חייבים מסביב למשמרת שלי, שאני אמרתי לך, ישמר לך וכו' ותיזהר, מסביב צריך עוד גדר. גדר אחת לא מספיקה. גדר אחת לא תמיד מספיקה. עושים גדר ועוד גדר. עד שתעבור את הגדר השנייה, יש זמן עד שתגיע לגדר השנייה. זה יציל אותך מליפול. אז למה אני פותח בהקדמה הזאת של חז"ל? שיש כאלה שקוראים לעצמם דתיים, יש להם טרוניה על חז"ל. הם לא מבינים, הם לא רואים מספיק לעומק, שאם היית מבטל את גזרות חז"ל, בעצם לא היה יהדות היום, לא היה יהודי אחד אורתודוקסי נשאר בעולם. הכל היה בטל, מה אחרי 2000 שנה, מי היה נשאר יהודי? מה שהחזיק אותנו, אם זה גזרות על הלבוש ועל כל מיני דברים, וגזרות תקנות של הציבור, זה מה שהחזיק את עם ישראל. הרבה פעמים העירו לנו חז"ל לשמור על נימוס ודרך ארץ. הנה דבר מאוד חשוב, כמה החמירו ודיברו בזה בלי סוף. יש הרבה דתיים שיהיו בריאים, הם בסדר בדת, שבת, לימוד תורה, תפילין, תפילות, צדקה, תהילים, עושים המון דברים יפים. כל המרבה הרי זה משובח, טוב מאוד. אבל הם לא מבינים מה חשיבות הנימוס והדרך ארץ. יחס לבריות, יחס לגויים, יחס לחילונים. הרי התורה מגדירה איך מתייחסים לכל בן אדם ובן אדם. לאפיקורס, לרשע, לצדיק, לתלמיד חכם, לגוי, לגוי שעובד עבודה זרה, לגוי שאינו עובד עבודה זרה. המונים, מואבי. יש בזה פסוקים בתורה על כל דבר ודבר. ורוב האנשים לא יודעים. לא יודעים. אני אשאל אתכם שאלה פשוטה. עכשיו אתה הולך עכשיו, לא יודע מה, אתה בארץ, עכשיו אתה איזה פועל או משהו, נכנס לך ערבי עכשיו. ערבי מהשטחים, לא יודע, איזה מוחמד אחד. ועכשיו אתה צריך שרת אותו. מותר שרת אותו, אסור שרת אותו, מצווה לשרת אותו, קידוש השם לשרת אותו, בגידה לשרת אותו. למה? אולי הוא מחבל, אולי הוא תומך בחמאס, אולי הוא תורם להם כסף, אולי הוא עצמו לא רוצח, אבל הוא שמח כל פעם שהם רוצחים אותנו. הרי רוב הערבים מצהירים בגלוי, זה לא שהם עכשיו מחביאים את זה. אומרים, מעל 85% מהערבים במזרח התיכון, הרי עשו סקר של האום לפני כמה חודשים. אני חושב חוץ ממרוקו, ששם יחסית המצב עוד היה לא הכי גרוע, כמעט כל הארצות, מעל 90% הודו שהם שונאים יהודים, אף על פי שחצי מהם בכלל לא נפגשו ביהודי, עם יהודי לעולם. כל הכפריים, כל הפרימיטיביים,
שבחיים לא רואים יהודים, בערב הסעודית, בקווית, כל מיני מקומות, הם לא רואים בחיים יהודי פנים בפנים, חיים עוד בימי הביניים. הם שונאים יהודים, ובחיים לא ראו מה זה יהודי אפילו. זאת אומרת, זה ככה במורשה אצלהם. ישמעאל, אין מה לעשות. עכשיו, אני צריך שרת אותו. ייתכן שהוא באמת לא בעד טרור. אולי גם לא שונא אותי. פה ושם, אני כבר זכיתי כמה בעצמי להכיר וגם לשמוע מאחרים על כמה ערבים שאומרים, מזל שאתם פה. מה אתה חושב, אנחנו מטומטמים? אם לא הייתם כאן, מי היה כאן? המצרים, הירדנים, הלבנונים, הסורים, כל אלה שמסביב. מה היה לנו לפני שאתם באתם לפה? שחטו אותנו פה יום ולילה. אנסו את הנשים שלנו, החיילים המצרים. הם מספרים דברים, מה אתם באתם? נתתם לנו תעודות זהות, עשיתם כבישים, עשיתם מים, חשמל, כל אחד בנה לעצמו בגליל וילות מפלצתיות, לא משלמים מיסים, לא מבקשים אישורי בנייה, עושים מה שבא להם, בונים מסגד בכל פינה, מרעישים, צועקים, כל עיר ועיר, שוויון זכויות, תקציבים על כל ילד מהמדינה, חלק מרופאים, דוקטורים, איזה מדינה במזרח התיכון יש להם את התנאים שהם קיבלו מהיהודים? לצערי הרב, אחוזים בודדים מעריכים את זה אצלם. השאר נותנים לנו סכין בגב, נו מה נעשה? זו המציאות. עכשיו נכנס ערבי לחנות, אתה צריך לשרת אותו? אתה צריך להראות לו שאתה שונא אותו? כמו שהוא מראה לך שהוא שונא אותך? מראה לך בפנים שהוא שונא אותך. אתה עובד עכשיו בחנות חליפות, צריך לשרת אותו, להתחנכן אליו, כמו שאתה מתחנכן לשאר הלקוחות. מותר מהתורה, או שזה לא תחניפו. יש כל כך הרבה דברים שאנשים לא יודעים. מתי מותר, מתי אסור, מה עם הגוי הזה, מה אם זה חזקה שהוא רוצח, חזקה שהוא לא רוצח, יש כל כך הרבה שאלות. גם אצל חילוני למשל, יש חילוני שהוא תינוק שנשבע, לא נוקטים איתו ביד קשה, לא נותנים לו דין של אפיקור, של רשע, של מזיד, שמורד באשם, כי הוא לא יודע כלום מהחיים שלו מסכן, גדל באיזה קיבוץ, או אבא שלו היה בשליחות בזימבבואה. פתאום הגיע לארץ, הוא בן 20, הבין שהוא יהודי. אבא, מה אנחנו עושים פה? מה זה? מה? אנחנו ישראלים, אני הייתי שגריר. אבל אני נולדתי שם וגדלתי שם, אני לא ידעתי כלום על יהדות. אחד כזה עכשיו, צרפים אותו למניין, לא, הוא מוכן, דבור, בוא תשים כיפה, בוא תשלים מניין. הוא פושע, לא פושע, הוא לא פושע, הוא לא עשה בכוונה. זה לא כמו אחד שלמד באיזו ישיבה טובה בבני ברק, והתאוות הכריעו אותו והלך, ועכשיו הוא בועט באשם ומסלף, כדי להצליק את הדרך העקומה שלו. יש אלפים כאלה, החליטו לעשות עבירות, ובעקבות העבירות שלהם, הם עכשיו עסוקים בלסלף כל מיני סילופים כדי שיתאים לעבירות שלהם. אז חז"ל העירו לנו קודם כל המון המון פעמים לאורך כל התלמוד, בכלל גם גדולי הראשונים דיברו מאוד, בכלל יש מסכת שלמה, מסכת אבות, אני עשיתי דיס שלם על כל הפרקי אבות, כל משנה ומשנה זה מסתעף לסעיפים, לתת סעיפים. כמה חשוב לשמור על נימוס ודרך ארץ כדי לא לצער את הבריות. מה זה בריות? יהודים או גויים? מה אתם אומרים? יהודים. כולם. כל הבריות, כל מי שנברא. כל מי שנברא. מה? אדם הראשון נברא בצלם אלוקים, נכון? מי יצא ממנו? כל היהודים וכל הגויים. אחר כך שהיהודים קיבלו תורה בהר סיני, השם הבדיל אותם מהעמים ונתן להם מדרגה יותר גבוהה ממה שהיה להם, זה כן. אבל זה לא אומר שהגויים הם לא נבראו בצלם, הבנתם? אז לכן תראו טוב, שימו למה כתוב כאן. אחד הסיבות הגדולות ביותר היום שהרבה אנשים יורדים מהדרך ומזייפים בדת, זה שהם שוכחים את הפסוק הזה. זה אחד הפסוקים הכי חשובים בתנ״ך, זה גם כן ב-13 עיקרים של היהדות. הרי אתם יודעים, אם יבוא גוי עכשיו, יודע את כל התורה בעל פה, יש לו זיכרון פוטוגרפי, למד, שקד, 3 שנים, כל החומש אומר בעל פה. למד רמב״ם, למד משניות, למד שולחן ערוך, מתלבש כבר כחרדי, הכל, כבר הלך עשה אפילו ברית מילה. מה נשאר לו? כנס למקווה. הנס, יוצא יוסף. זה מה שנשאר. שהרבנים יעידו, ויחתנו לו תעודת גיור, וגמרנו. עכשיו הוא מגיע לבחינה.
שואלים אותו, אומר לך את כל התנ"ך במהירות, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום ורוח אלוקים מרחפת על פני, עד הסוף של התנ"ך. ככה במהירות, כמו מחשב. העיניים של הרבנים על השולחן ייצאו. מה? זה הנס? ככה שולט בכל התורה. וואו. תגיד, אתה יודע גם משניות? מתחיל לדקלם לך את כל המשניות. זרעים, מועד, נשים, הכל. טק, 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 כמו מכונה. אז הרבנים אומרים, וואו, איזה רב גדול הגר הזה יהיה. כבוד לגייר אחד כזה. בסוף אומרים לו, תגיד 13 עיקרים של היהדות. טה-טה-טה-טה-טה-טה, אומר את כל 13 עיקרים של היהדות. פתאום הוא אומר, אבל כבוד הרב, כבוד הרבנים, יש לי רק איזו הסתייגות אחת. אני לא... יש אחד מה-13 עיקרים שלא מקובל עליי. בארץ המציאו את המשפט הזה, לא מקובל עליי. מה זה 13 עיקרים? 13 עיקרים שיש השם אחד ואין שני, שמשה הוא אדון לנביאים, שהקדוש ברוך הוא מעניש לרשעים ומשלם שכר טוב לצדיקים, שיהיה ביאת משיח, שתהיה תחיית המתים, כל הדברים האלה שעל זה היהדות מתבססת. הבנת? יש את זה דרך אגב בסידורים. תסתכל אחרי התפילה, מודפס שלושה, הרי אני מאמין ב-13 עיקרים של ה... טוב. אם אומר לך הגוי, הכל אני מאמין, חוץ מדבר אחד. יש פה דבר שעזוב, אני דוקטור. לא בא לי בטוב. אני דוקטור, זה אני לא מקובל עליי. מה? לא מאמין שיהיה תחיית המתים. כבוד הרב, עזוב. זה איך אומרים, סיפורי הליבאבא. משיח, אני עוד יכול להאמין. אולי באמת ישם ישלח משיח. זה הגיוני. נו, יום אחד יתפוס איזה מישהו, יגיד לו, אתה הנביא החדש, אתה המשיח. זה כבר קרה בעבר. נו, בסדר, אולי יהיה. זה אני עוד מקבל, אבל שבאמת יקומו מהקברים גופות ויחזרו לחיים, וזה יעזוב אותי, אני לא מקבל את זה. אני אדם רציונלי. מותר לגייר אותו? רגע, אמר לך את כל התורה בעל פה. כל השולחן ארוך בעל פה, כל הרמב״ם, כל המשניות, שולט, ישר והפוך. מותר לגייר אחד כזה? הוא כופר בתורה, פיקורס. מי שלא מאמין בתחיית המתים, הוא כופר. מי שלא מאמין בביאת משיח, כופר. כופר, אבל מה? הוא שומר שבת. מה? יש לו זקן, פאות, כובע, מה? מה זה כופר? הוא בא למניין כל בוקר, מתפלל נץ. אומר, תגיד, בינינו, אתה באמת מאמין שתהיה תחיית המתים? מה, אתה לא מבין שזה החכמים סיפרו לנו צ'יזבט, שאנשים יהיה להם למה לחכות? אתה באמת מאמין שיהיה כזה דבר? אבל זה פסוקים מפורשים בתנ"ך. ורבים ישני אפר יקיצו, יש חזון העצמות היבשות של הנביא יחזקאל שכבר קמו שבט אפרים מן הקברים, וכבר מופיע כמה פעמים בתנ"ך. אז אפתח את קברותיכם והעליתי אתכם. זה פסוקים מפורשים. אני אוציא אתכם מהקבר ואני אכניס את הנשמה חזרה לגוף. אז מה? אז ברגע שאתה אומר שאתה לא מאמין בזה, בעצם אתה אומר שחלק מהפסוקים בתנ"ך זה לא מהשם. אז אתה כופר, נגמר הסיפור. דין פרוטה כדין מאה. הספיק שאתה אומר, המילה הזאת בתורה היא לא מהשם. זה אני לא מאמין שהשם כתב. אמר, אתה כופר. אחד אומר, אני לא מאמין שכל הפרק הזה מהשם. כל התורה, הפרק הזה זה לא מהשם. זה הכניסו את זה בתורה. הוא כופר. ואתה אומר על מילה אחת, הוא כופר. והחבר שלך אומר על אות אחת, גם הוא כופר. זה לא פייר, כבוד הרב. אני רק לא מאמין באות אחת, והוא לא מאמין בפרק שלם. מה, אני כופר כמוהו? אין הבדל. ברגע שגמרת לא כל התורה מהשם, אתה כופר. והוא גם אומר לא. אז הוא אומר יותר, נו, אז הוא קצת יותר כופר. נו, אז מה? יש הבדל? הרבה כופר, הוא קצת כופר. כופר, כופר, נגמר הסיפור. טוב, אז בואו תראו מה חז"ל אומרים על לא לצער את הבריות. יש פסוק בקהלת, קהלת י"ב, י"ד. פסוק י"ד, ככה כתוב. כי את כל מעשה... האלוקים יביא במשפט על כל נעלם. הרבה אנשים אומרים לי, כבוד הרב, נמאס לי מהדת. אני כבר כך וכך שומר, עזוב. הרשעים חוגגים, כל אחד עושה מה שבא לו, הגנבים מתעשרים, אין דין, אין דיין, מה האברכים סובלים, הדתיים חולים, גם החילונים חולים, אני לא רואה שום יד השם. דתי מת, חילוני מת, דתי חי, חילוני חי, לא רואה הבדל, המחלל שבת, השומר שבת, מה אתה רואה ביניהם הבדל? מה, בתי חולים מלאים רק באנשים שאינם שומרים מצוות?
והאלה ששומרים מצוות כולם מחוסנים, וכל מי ששומר מצוות ומעשר הוא באמת כולו, הוא עשיר, ומי שלא הוא לא עשיר, מה, עזוב אותי, עזוב. אז לאט לאט הוא פורה קול, כי אין לו אמונה, אין לו, הבסיס שלו הוא רופף, הוא שוכח את הפסוק הזה, זה מופיע כמה פעם בתנך, בכל מיני צורות, הפסוקים האלה, אבל זה פסוק קריטי, קריטי. כל האמונה, כל ההשקפה של היהודי על הפסוק הזה. בסוף הכל השם יביא במשפט, הכל, כל שקר, כל תוספת שהוספת לדיבור, כל הלילה שהמצאת, כל סילוף של פרטים, אפילו אמרת 99% מהסיפור אמת, רק שינית פרט אחד, והוא משנה את כל המסקנה, הכל, הפרט הזה. בבית משפט, הפרט הזה יקבע אם הבן אדם הזה צדיק או רשע. שער הסיפור פחות חשוב. הכל תלוי, זה היה לפני התאריך הזה או אחרי התאריך הזה. אם זה היה לפני צדיק, אם זה היה אחרי רשע. אבל יש עוד 1,000 פרטים, זה כבר לא משנה כלום. הכל תלוי על התאריך, רק את התאריך שינית. הכל אמת. התאריך שינית, גדנת בן אדם למוות. הרסת לבן אדם את השם. עשית לכאורה אסון גדול, על פרט אחד. את הכל יביא השם במשפט ואת כל מה שיוצא מזה. בסופו של דבר, כל מה שיצא מזה, כל פגע, כל מי שיפגע, כל מי שחס ושלום ינזק מזה, וילדיו וצאצאיו, על הכל אתה הולך להישפט. כל יהודי שלא יחזור בתשובה בגללך, כל חילול השם שעשית שיגעיל מישהו מהיהדות, כל התנהגות מסוימת שעשית שהרחיק האדם משמירת תורה ומצוות, מתי תתחיל לשלם על כל זה? כמה צריכים לראות? האמת מדכא. אני אומר לכם דוגרי, מדכא. למה מדכא? בגלל שאנחנו כל כך רחוקים מהאמת, אז זה מדכא. אם היינו חיים בתוך האמת, חיים בתוך האמת, אז לא היה מדכא. כשאני, נגיד, לפעמים הולך למקומות מסוימים בירושלים, נכנס לאיזה חדר ששם יושב איזה גאון ויושב ועמל בתורה יום ולילה, ורואה את כל הסגנון חיים שלו, מהרגע שהוא קם מוקדם מאוד בבוקר, עם המקווה הקר, והתפילה, ואחר כך כל היום עמל בתורה, ואין לו שום דבר בעולם הזה, לא יודע מה קורה, מי קרה, מי לא נבחר, מי לא נבחר, מה היה, יש מלחמה, כלום, לא אכפת לו מהעולם. אני כל עוד חי, אני עושה את רצון השם. יקרה משהו, השם יחליט להעביר אותי לעולם הבא, בסדר. אז זה החיים שלו, זה רק אני והשם. תדעו לכם, יש כלל. השם בתוכך, הבהמה שלך יצאה החוצה. היא לא קיימת. השם יוצא ממך, הבהמה שלך משתלטת עליך. בן אדם, רבותיי, הוא או השם, או בהמה. למה? אם השם הלך, מה נשאר? הבהמה. תאוות, אוכל, נשים, עצבים, כעס, כל הדברים האלה ש... מה זה? זה השם זה? זה בהמה, זה כלב. כלב עצבני, נובח, צועק, קופץ, רוצח. מה זה כלב? ראיתם פעם איך כלב מתנהג? תעקוב, תסתכל על התאוות הבהמיות של הכלב, תראה איך הוא מתנהג, אם זה בשדה, אם זה שמישהו עובר לידו, מישהו רק ככה עשה לו, איך הוא מוכן לרצוח, מה עשו? מה עשו לך? עשו לך ככה עם הים, אתה עכשיו 4 שעות נובח. הבהמה התפרצה. החזיר שבך, הבהמה שבך, הכלב שבך, הסוס שבך, כל אחד והמידות שלו. ברגע שנכנס השם, הכוונה הנשמה מהירה, כל הבהמיות שלך מתבטלת. כבר לא אכפת לך מה מגישים היום בישיבה לארוחת צהריים, אתה לא חושב על זה בכלל. זה לא מעניין אותך אם הביא שניצל מטובל וקריספי, או שהביאו עוף מלפני יומיים, שעכשיו שלפו מהפריזר וקצת טיפה חיממו, עם איזה אורז ככה תפל, צ'יק צ'ק אתה אוכל, סבתי, יש לי עוד 6 שעות דלק ללמוד, יאללה. עכשיו שהייתי בארץ, היה לנו את ה... ערב הודעה להשם על המיליון דיסקים ש... שעכשיו אנחנו מחלקים כבר, ברוך השם, כמעט כבר 200,000 חילקנו. עכשיו אנחנו
נותנים, איך אומרים, בשיא המהירות שהאפשרית, זה הכל כמובן תלוי במתנדבים, אם כבר הזכרנו את זה, זה הזמן שכל מי שרוצה לקבל מאיתנו כמה רק דיסקים שתבקש בחינם, תתקשר בבקשה לשחר שמי 054-842-0242. תתקשרו, תתאמו, הוא ישלח לכם את הארגזים, תחלקו, תחנות דלק, סופרמרקטים, חנות של אבא, חנות של דוד, בבניין, לשכנים, בבית הספר, באוניברסיטה, איפה שרק אפשר. תדאג שדרך אגב, הבאתי לכם גם דיסקים, הביאו, הבאנו קצת מהדיסקים של זה, של הארץ, שני קופסאות, הבאנו אותם כאן, לפה. אז יש לכם מהפכה של אמת אחד ומהפכה של אמת שתיים. גם פה אפשר קצת לחלק לישראלים פה בניו יורק, כן? בכל אופן, נחזור לעניין. אז בן אדם, רוב האנשים, הם לא שמים לב לדברים מסוימים, ובעקבות זאת הם פורקים עול. הבסיס שלהם מתרופף. ומה הם אומרים? כבוד הרב, איפה הצדק? אבל הם שוכחים שאת הכל השם יביא במשפט. השם יש לו סבלנות. מה, כל דבר קטן, כל נביחה קטנה, אתה רוצה שהשם ירוץ ויעשה דין? מה? איזה מין עולם זה יהיה אז? הכל נרשם, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. אתה לא יכול לברוח מכלום. כל דבר שעשית לטוב נרשם, כל דבר שעשית לרע נרשם, עד סוף הדורות. וזה מה שכתוב, כי את כל מעשה פסיק, האלוקים יביא במשפט על כל נעלם, מה שנעלם ממך, מה ששכחת, מה שלא ידוע, מה שלא הבנת, הכל השם יודע. הוא שינה פרט, זה הוסיף מילה, זה כתב תגובה שקרית באינטרנט, כל אחד יקבל את שלו. מה? אז לא יהיה סוף לעונשים? לא יהיה סוף. מה, אז מה? מה אתה מתפעל? מה? אבל מה, רק בקושי 20% יגאלו? וכמה נגאלו במצרים? בגאולה הגדולה ביותר שהייתה לנו עד היום מבריאת העולם. הגאולה הכי גדולה שעליה אנחנו הולכים לחגוג את הפסח עוד שבוע. כמה נגאלו? 20%. ומתוך ה-20% האלה שנגאלו, כמה נכנסו לארץ? 2. בקיצור, אף אחד לא נגאל. 2 נגאלו מתוך 3.5 מיליון. אפילו משה רבנו לא נכנס לארץ בסוף. המנהיג הדגול, הצדיק. על מה? על כמה טעויות קטנות. ראינו או לא ראינו? ראינו! אז מה אתה מכחיש? מציאות! משה הענק, שהשם מעיד עליו, שלא היה כמוהו. ענב, צדיק, ירא שמיים, לשם שמיים. בסדר, בעולם הבא הוא מלך, אל תדאג לו. אבל מבחינת גאולה בעולם הזה, משה עצמו התחנן ולא נכנס, לא נכנס לארץ. על מה? על כמה טעויות שעשה. הטעויות שמשה עשה, אני לא מאמין שאצלנו בכלל מכניסים אותם אפילו לחשבון. אם לנו, אם השם אמר לנו דבר לסלע והיכנו בסלע, השם אומר, טוב, נו זה, אבא על זה, מה הוא מבין? יאללה, בסדר, דיברת על הסלע, היכת, הכל אותו דבר, סע, נקסט. משה זה משה, אבל אחד כמונו דיברת על הסלע, זה לא, ברמה שלנו זה בכלל לא נפקמינה. בואו נראה כמה דברים שאנשים עושים שגורמים לאחרים להיגאל עם עין, גועל נפש. בזמנם היו הרי מוצאים קינים, הרי היה הרבה קינים, אפילו שאנחנו היינו ילדים זה היה ממש הרבה קינים. היו מביאים איזה מין שמפו כזה בריח של נפט, רק היית מריח את זה היית מתעלף. זה ההורג קינה בפני חברו ונמאס בה. אדם מוציא עכשיו ופק, הורג את הקינה. לפעמים זה גם עם דם. ובן אדם יושב לידו ורואה, נגעל, גועל נפש. בן אדם עובר איסור פה. אחד שיורק על הרצפה, מכירים את אלה? יורק. מה זה? פותח את החלון של האוטו, יורק, מעיף. עכשיו לפעמים יש אנשים לידך, גועל נפש זה. זה דוגמה שנייה. דוגמה שלישית, אדם עכשיו מגיע לבית הכנסת בתפילה, האף שלו התמלא בנזלת, תופס טישו, מתחיל נשיפות של פיל בספארי קטנות לידו.
ראיתם את הפילים, איך הם ככה מרביצים תרועה, תקיעה וכו'. כל התפילת 18, איציק השכן נושף נשיפות בעורף. למה? למה? לא... קשה לו ללכת 5 צעדים החוצה, לא להפריע פה, ללכת עוד השירותים, לקנח את האף, לשים בפח, ללחוץ ידיים ולחזור. קשה לו. כל בית הכנסת ישמע את התקיעות שלו, שלו בראש השנה. מגיל קטן אתה צריך ללמד את הילדים שלך, הילד רוצה לקנח את האף, לא בתוך בית הכנסת, זה בית השם. וגם אלה שמקנחים בתוך בית הכנסת שמים את זה גם על השולחן. ובדרך כלל, השטן מסדר שישכחו את זה בסוף התפילה לגבי. מתנה. קיבלת מתנה ממני על חשבון הבית. מתנה. אפילו שבתפילה אומר, אני אקח את זה, בטח, איזה שם בסוף, אני לא אקום 10 פעמים, אני מצונן. בסוף התפילה אני אסוף את כל הממחטות, יעיף את הכל לפח, ובסוף מישהו דיבר איתו וזה, וסידרו, והגבאי, איך אומרים, מקפיד, בא לשולחן, רואה ערימה, הר תבור. מה קורה מפה? נגאל, זה יש חילול השם, הוא יודע מי עשה את זה, זה המקום שלך. כל הדברים האלה גורמים לגועל. שומעים? אדם שיורק על הרצפה, אף אחד לא לידו. ירק לך על הרצפה, אין אף אחד. תסתכל טוב טוב, ברוך השם, אין חילול השם, יורק על הרצפה, הולך. עובר דקה אחריו מישהו מסתכל על זה, על הרצפה נגעל, זה מגיל. גם זה אסור לעשות. אתה רוצה לירוק, תראה, כי אני יודע, בין השיחים, מקום שאף אחד לא ייגאל. שזה גם לא משפיע לרעה. זה לא ידבק בנעל של מישהו. יש דברים מינימליים, עוד פעם, פה כבר לא מדברים על דת, מדברים על כבוד הבריות. כבוד הבריות, אתה צריך לכבד את הסביבה שמסביבך. למשל, אדם מפהק. וואו, בלה את כל החדר. עם הפיוקים שלו. אתה עייף? שים ככה את הזה ותפהק. למה לא תשים ככה? כי עכשיו היד שלך מקבלת את כל החיידקים. עוד שנייה מישהו יבוא לך צריך את היד, אתה מעביר לו את החיידקים. תפהק, שים את השרבול על היד. על הפה. יש כאלה מגהקים. כל שנייה. מה הפתרון לגיוק? מים. כמה מים? 7 לגימות. תנסו את זה בבית. תנסו, תראו איך זה מיד עובר. לגימה, נשימה, לגימה, נשימה, לגימה, 7 לגימות. זה מפרק את כל הגז והאוויר שנשאר בקנה. דבר נוסף, מי שעושה את הדברים האלה, גיוקים, פיוקים, משתעל בלי לשים, לסתום את הפה עם איזה ממחטה או משהו, הרי הוא מגסי הרוח. גסות רוח זה דבר חמור מאוד. גסי רוח זה נורא והיום. זאת אומרת, רואים שמחמירים עם זה מאוד חזל. ודבר נוסף, אדם כל הזמן חייב להקפיד שידיו יהיו נקיות. לאו דווקא אני מדבר עכשיו על נטילות מרוח רעה ודברים כאלה. גם זה, כמובן, זה הלכה, אבל היד שלך מלוכלכת, נגעת, עשית, כל הזמן תדאג שהידיים שלך יהיו נקויות. לא מלוכלכות עם שחור, אתה נוגע בקירות וכו'. דבר נוסף, אדם לא יאכל מצלחת מרכזית. יש לו מזלג, תוקע בצלחת המרכזית, אוכל, מכניס עוד פעם את הכף לתוך החומוס. כל אלה שמסביב נגעלים, לא יכולים לראות יותר. גם בין המשפחה אסור. אדם עושה קידוש, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם בורא פרי הגפן, ישר שותה. מה אתה שותה? יש עוד 5-6 אנשים עכשיו צריכים לשתות. שפוך לכוס שנייה, ועכשיו תשתה. ברכת בורא פרי הגפן, שפוך חצי החוצה, ותשתה את כל השאר שיהיה לך 86 גרם לפחות, שזה... כן, בשנייה אתה שופך ושותה. הבנתם? אז מה אתה עושה? כי אם עכשיו אתה שותה מזה, שתית מזה ככה. אתה יודע כמה חיידקים עכשיו מהפה שלך נכנסו לתוך הפה? איך שהשפתיים שלך נגעו בזה? אתה יודע כמה חיידקים נכנסו? דרך אגב, כתוב פה בגמרא, בחז"ל, כתוב... אבל עושים את זה בשבת, לא?
לא, צריך לשפוך קודם ואחרי זה, שאנשים יקבלו מהנקי, לא מהפה שלך. כתוב שאסור לשתות משארית הכוס. שארית הכוס. מה שנשאר בכוס. הנה, אני עכשיו שתיתי. נשאר קצת פה בכוס. נכון? עכשיו אני השארתי את זה, בן אדם ראה את זה, צמא, יאללה, שותה. מה הבעיה? הגמרא אומרת משום סכנת נפשות. מתי זה נכתב? לפני 2000 שנה. לפני 2000 שנה עולם המדע ידע שיש חיידקים? לא היה מיקרוסקופים, לא ידעו שיש חיידקים. כבר לפני 2000 שנה חז"ל אומרים לך, אם אתה תשתה ממה שנשאר בכוס של מישהו, אתה יכול למות. אם יש לו איזו מחלה מדבקת, אתה תדבק ואתה תמות. אז מיד נשאלת השאלה, אבל זה ששתה מהכוס עוד חי ובועט ונושם ורץ את המרתון. אז איך הוא חי וזה ששתה טעם אחרי שבועיים מת, נדבק באיזו מחלה, לא עלינו? התשובה היא, אחד ממסתרי הטבע, מסתרי החיים, שהקדוש ברוך הוא עשה בכל גוף וגוף וירוסים וחיידקים וכאלה, ואצל אדם מסוים אחד זה אקטיבי, ואצל השני זה פסיבי. מה הפירוש? עכשיו אדם יש בו חיידק רדום, שתה בכוס, החיידק עבר לכוס. החיידק אצלו בגוף לא מתעורר למחלה, נשאר רדום. מישהו עכשיו שתה מהכוס, החיידק הזה נכנס אצלו בגוף, מיד התפרץ תוך שבוע, שבועיים, הוא מת. למה אצל רובן 20 שנה זה בגוף לא התפתח, ואצל שמעון תוך שבועיים זה התפתח למוות, לעולם לא נדע. זה דברים שרק השם יודע, חשבונות שמיים. לזה הגיע, לשני לא הגיע, מסיבות כלשהם, כן? השם מחליט מי יחיה ומי ימות, זה דברים פשוטים, כן? דברים נוספים, אין מסתכלים בצלחת של האדם בזמן שהוא אוכל. יש אנשים, הוא כבר גמר לאכול, מסתכל. מה אתה מסתכל? בן אדם עכשיו אוכל, מסתכל עליו, מסתכל לו בצלחת, בוהה בו. מישהו מרגיש בנוח שבזמן שהוא אוכל ומבלע ככה, מסתכלים עליו? אתה מסוגל לאכול בזמן שעכשיו צלם בא לצלם אותך בחתונה? כמה פעמים בחתונה, שנייה לפני שהצלם מופיע, הכנסת את כל הבורקס למכה לפה, ועכשיו שאתה כבר נחנק, מנסה לפרק את המזון, הופיע הצלם הגאון. תגידו מזל טוב לאורן. בדרך כלל זה, איך אומרים, חוק מרפי, איך שדחסת את הבורקס, הגיע הצלם. אז אמרנו, שלא מסתכלים ולא מביישים בן אדם ולא אומרים כל מיני הערות על כמה הוא אוכל ולקח ולא לקח. דבר נוסף, אדם לא ינגוס בלחם ויחליס את זה עכשיו במרק, שזה מרק מרכזי. לפעמים מביאים קערת מרק, בן אדם רוצה קצת להרטיף את הלחם שלו, תודה, רוצה קצת להרטיף את הלחם שלו, אז הוא אכל מהבלחם, עכשיו את מה שנשאר הוא טובל טיפה במרק, אבל אנשים אחרים אוכלים מהמרק, ברור? בן אדם שניקה דברים, את הפה, את האף, הוא לא יכול לשים את זה על השולחן שאחרים אוכלים. דבר נוסף, אדם עכשיו בא לו, יש לו בעיות בגרון, הוא מגרגר. כל שנייה, עושה קולות. מפריע לאנשים. לפעמים יש שיעול תורדני. מה האדם יכול לעשות? הוא לא שולט בזה, זה כל כמה שניות יוצא. אבל אתה יודע, בן אדם יושב לידך, שומע את זה בהרצאה 20 פעם, כל שנייה, כל דקה, כל 3 שניות, בום, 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 בום. מפריע לכולם. יש דברים בקיצור שזה דרך ארץ ונימוסין. למשל, אדם שמתלבש, חייב כל הזמן שהבגנים שלו יהיו נקיים. שיהיו מריחים טוב, היום יש סבוני כביסה, ריח גן עדן, אין תירוצים. סבונים, מרקחים, כל מיני בליץ', מלבינים, בסדר. אדם כל הזמן צריך להתלבש נקי, כל הזמן לחפוף את הראש, שהשיער שלו לא יהיה שומני. אדם שיש לו פצעים, כל מיני פצעים שומניים, בגלל שהוא לא נקי.
צריך כל הזמן לנקות את הגוף שלו עם אלכוהול או עם כל מיני אמצעים שמנקים ומטפלים בפנים. אסתטיקה זה דבר חשוב. מחר אתה מתחתן עם אשתך או שהיא מתחתנת איתך, אם חס ושלום יהיה בכם דבר מגונה, מה אומרים חז"ל? זה הורס את השלום בית. אם אישה לא מטפחת את עצמה, לא מתרחצת, לא מקפידה, לא מסדרת את השערות, לא מסירה שערות בכל מיני, אני יודע, מקומות שזה גנאי לגבר לראות, אז זה בושה גדולה. חוץ מזה גם צריך אדם להיות בריא, אתלטי, לא להפריז באכילה, כמו שהרמב״ם אומר, תמיד להשאיר לפחות שליש, כשאתה גומר את הסעודה, תשליך שליש מהבטן ריקה, אל תתפוצץ לעולם, אל תגיע אף פעם למצב שהיית באיזה סעודה לתפארת, ומרוב התאווה שלך עוד אכלת, ועוד פי שלוש ממה שאתה יכול להכיל. אחר כך אתה סובל 10 שעות. למה? האוכל כבר הגיע לך עד לכאן. עוד שנייה זה נשפח החוצה. יש איזה אחד כל כך שאכל, אכל, אכל, בסוף, אחד אמר לו, תראה, יש עוד זה ויש עוד זה. אומר לי, אין לי מקום, הגיע האוכל עד לפה. אומר לו, תשמע, תכניס אצבע בגרון, לך פה לשירותים, אז תקי. אז יתפנה לך מקום, אז תוכל לאכול עוד כמה דברים. הוא אומר לו, השתגעת, אם היה לי מקום להכניס את האצבע, הייתי אוכל את המלפפון החמוץ הזה פה. כבר לא היה מקום להכניס אותו. הבנתם? עד כדי כך משך את עצמו עד קצה היכולת. אדם כזה חוץ מזה שהוא גורם נזק לקיבתו, גם כן כמובן שזה לא הדרך. עכשיו, דיברנו עד עכשיו על כבוד הבריות. כבוד הבריות. עכשיו השאלה שלי היא כזאת, יש כזה דבר שנקרא כבוד האדם, בריאות זה כל מי שנברא בצלם, כן? מה זה כבוד האדם? אני אספר לכם סיפור. במלחמת ישראל עם מדיין בימי משה, ניסו בנות מדיין שוב, פעם נוספת, להכשיל את בני ישראל בחטא. יצאו לשדה הקרב, שומעים? זה מופיע ברמב"ן דברים חף א', פסוק י"ב. לכן כאשר בני ישראל לקחו את האויב בשבי, בני ישראל שבו אותם במלחמה, נזהרו לפחם בפחם ולהשחיר פרצופיהם של הבנות הללו, כדי שלא ייכשלו בהם. היו ביניהם הגויות האלה חלק שהן יפות, כדי שהיצר הרע לא יסיט את החיילים להסתכל בהם ולעשות איתם עבירות, צבעו להם את הפרצוף עם פחם, לקחו פחמים, גחלים שרופים, שרפו להם את הפנים בשחור, עשו אותם אידי אמין דאדה. צבעו להם את כל הפנים. בסדר, היא בכלל שוודית, שלח אותה, עשה אותה מאוגנדה. בקיצור, מה אמרו הבנות האלה, הגויות? קודם כל, הם היו נכנסים שניים-שניים. למה שניים? שאחד ישמור על השני. אם אחד נכנס לבד, אין מי שישליח עליו. דרך אגב, היום האינטרנט, הוא גובה המון קורבנות. המון המון מסכנים נפלו בפח, נפלו בכל מיני סרטים מתועבים, מחורים. מי שנכנס בדברים הנוראים האלה, רוב הסיכויים לצערנו הרב, שהוא כבר לא יצא מזה חי. הוא יצא מזה פגוע מאוד, גם בנשמה, גם במנטליות. כל רמת הדת שלו מדרדרת פלאים. האינטרנט הזה גובה קורבנות, אין חוכמות, אין על זה עוררין. אף אחד לא מכחיש את זה, כן. וגם עוד לא נמצאה השיטה איך להתגבר על זה. וגם סתם כל הזמן לגזור ולהגיד אסור, אסור, אסור. אתה יכול לדבר כמה שאתה רוצה, השאלה אם זה משפיע. אני למשל, כל מקום שהולך פה באמריקה, כל הילדים, כולם, יש להם את הטלפונים האלה. אבל הם שמעו כבר 70,000 פעם אסור. סתם לצעוק אסור, תצעק. אתה רוצה לצעוק, תצעק, אבל הוא מצפצף עליך. זה המציאות היום. הרוב שלהם מצפצפים. אם אתה נוקט, עונשים חמורים, יזרקו אותם מבתי ספר, יפסידו פה, ישלמו קנס, בסדר. אז הלכת על מלחמת חורמה, בעזרת השם תצליח. לפעמים זה מצליח, לפעמים פחות. אבל יש תוכנה מאוד יפה ששמעתי עליה, שזה נקרא חברותה. בזמן שבן אדם עכשיו צריך להיכנס לאינטרנט לעבוד, נגיד שאתה עכשיו גרפיקאי, אתה עובד באינטרנט, חפש כל מיני דברים לעבודה שלך, למחקר, הדרך מכאן לגיהנום היא כחוט השערה.
תמונה שניים לא במקום, הלך עליך. הלך עליך. אפילו בלי חוונה. קפצה לך איזה פרסומת, זה גם. נכשלת, מה? פגמת בעיניים, זה לא צחוק. אז מה הנקודה פה עכשיו? יש כזה דבר שנקרא חברותה. כל מה שאתה עושה במחשב פה, חבר שלך בבית שלו רואה על המסך שלו. וגם יש לו זיכרון, איפה היית, איפה יצאת, נכנסת, לא נכנסת. אז כל פעם שאתה נכנס לאתר של חדשות למשל, נכנסת למקום של רוצחים, אתה עוזר להם, משתף איתם פעולה, מה אתה נכנס לשם? מותר להקשיב להם, לרוצחים האלה באינטרנט, כל האתרים שקוראים לעצמם דתיים? אלה המחרחרי מלחמה ורוטפי המדון הכי גדולים שיש. אלה יום אחד לא ירצחו איזה מישהו, והם מאוד מאוד טובים בלרצוח רבנים בדרך כלל. אז הם, אלה יום אחד לא ירצחו מישהו, אין להם חיים. ושאתה מאיר להם על זה, הם בכלל לא עושים את עצמם כאילו, מה אתה רוצה? מה אני לא? מה אני? זה התפקיד שלי. מה זה התפקיד שלך? להיות רוצח שכיר? אלה פלאים, לאן הגיעה הבורות והרשעות. בכל אופן, רבותיי, לפני שמסיימים, בואו נגמור את המדרש הזה, שהיו נכנסים שניים שניים אליהם, היהודים, החיילים, אצל האישה, היה אחד מפחם את פניה, אחד היה צובע לה את הפנים בשחור, ואחד היה מפרק נזמיה, מוריד לה את העגילים, את התכשיטים, את הנזמים מהאף, מה שהיה להם. והיו השבויות אומרות להם, אין אנו מבריאותיו של הקדוש ברוך הוא שתעשו לנו כך? מה, אנחנו לא נברנו על ידי השם? למה אתם מתנהגים אלינו כאילו אנחנו בעלי חיים? בעל חיים, אתה פורק ממנו דברים, מכניס אותו בכלוב. והיו ישראל אומרים להם, מה תענה להם לגויות האלה עכשיו? הרי התורה בעצמה אומרים שצריכים אפילו לכבד את הגויים. מה תענה להם? תשובה, והיו ישראל אומרים להם, לא דייכם שנטלנו את שלנו מתחת ידכם, לא מספיק לכם שכבר הרסתם לנו את החיים ואת הבריאות? 24,000 מתו מתוך המכשול של בנות מדיין, חזרתם עוד פעם לרצוח אותנו? באתם לנו להכשיל אותנו במלחמה? מה הם היו עושות? שולחים פרוצות לחיילים כדי להפיל אותם בפח. איך שהיו עושים עבירות, חורבן היה יורד עלינו. הבנתם? הראש של החייל זה במלחמה עכשיו? זה נורא והיום. תראו דבר אחד, נסיים בסיפור, בזה נסיים. תשמעו, תראו דבר מדהים. רבי אלעזר בן שמוע היה מטייל על שפת הים הגדול, היה הולך בחוף הים, אולי חוף בת ים, אולי חוף ראשון, אולי חוף נתניה, שם, באזורים האלה, אחד החופים הוא הלך. היה מטייל על שפת הים הגדול, וראה מרחוק אונייה טובעת בים. כמה נגיד מאות מטרים לתוך הים, אונייה טובעת. ואיך שכערף עין טבע האונייה וכל אשר בא. האונייה נשאבה לתוך הים, בשניות. ואז ראה גבר אחד נשען על קרש האונייה ושט מגל לגל. אחד תפס איזה חתכת קרש, והגלים, כמו גלשן, מביאים אותו לכיוון החוף. כשהגיע לחוף, הגיע עירום. הבגדים או שנתלשו מעליו, או שהוא גוי ישן עירום, בזמן שהאונייה התפרקה, אז הוא עכשיו נתקע במערומיו, כן? או שהגלים הורידו ממנו את הבגדים מהסערה, אחד מהשתיים. הגיע עכשיו לחוף עירום. אין לו בגדים. והיה האיש מתכסה מאחרי סלע שבשפת הים. נגיד שהוא הגיע לחוף בת ים, בא שם על הסי פלס, בשובר גלים, הוא מתחבא עכשיו בגלים. עכשיו מה, הוא מתחבא שם, כמה זמן הוא מתחבא שם? צריך לצאת משם באיזו שלב. והיה איש מתכסה מאחרי הסלע שבשפת הים, הגיע עונתם של ישראל העולים לרגל לירושלים. עכשיו היהודים נוערים לכיוון ירושלים. אמר להם, כנראה שהם היו עוברים דרך הים, אולי, אתם יודעים, היו צריכים את המים, טוב. אמר להם, אני מבני עשיו אחיכם. אנחנו בני דודים. אתם יעקב, אני מעשיו, אנחנו בני דודים.
אנא תנו לי מעט כסות וחסה בחלקי התחתון. תנו לי לפחות תחתונים. איך אני אלך ככה עם הערבה בחוץ? כי פגע בי הים ולא נשאר מן לבושי כלום. היהודים עוברים שם, רואים איזה גוי ערום. מוחמד שם עובד מתחבא בסלעים. צועק ליהודים, איציק, אבי, תביאו לי תחתונים, תעשו טובה. שומעים? ענו לו, כן יערה לך ולשאר בני עמך, שתהיה אתה ערום כל החיים שלך וגם הילדים שלך וכל העם שלך, ימחבל. ככה ענו לו, עדי ביתר. ראו אותו, אתה מחבל? איך אומרים, ניצלו את ההזדמנות. טוב. תעלה עיניו וראה שם את רבי אלעזר. רבי אלעזר גם היה הולך עמהם. אמר, רואה אני בך שאתה אדם זקן ומכובד באומתך. אני רואה שאתה לא ארכי פרכי כמו אלה הצעירים שמתעללים בי. אתה נראה אדם מכובד. ודאי אתה מכיר בכבוד הבריות. אתה יודע שזה חשוב לרחם על הבריות, לכבד אותם, נכון? אומר, תזכה בי. מה זה תזכה בי? היי לירן, מה זה תזכה בי? כמעט טבעת בתוך הקוסטה. פחדתי שלא תטבע. אומר לו, תזכה בי. תראה איך ג'ינג'י התעורר, ראית? רק שמע, תובע בקוס התעורר. תזכה בי, הכוונה תזכה בי במצווה, תעשה לי חסד. ויחסה בו על חלקי התחתון. טוב. היו על רבי אלעזר שבע גלימות. שבע גלימות היה, כנראה. טוב, שבע גלימות. פשט אחת מהם ונתנה לו. נתן לו. וגם הובילו לביתו. לקח אותו לבית שלו, השקעו, נתן לו שתייה לשתות, מים. העניק לו 200 דינרים. נתן לו גם הרבה כסף לגוי הזה. והרכיבו לדרכו, לקח אותו על הסוס או על החמור, לקח אותו עד הבית, כמה י' פרסאות, מרחק עצום, שעות של הליכה. ועשה לו כבוד, כיבד את הגוי הזה, הרב, רב גדול עולם, מצא איזה אחמד עכשיו מתחבא בסלעים, הולך, משרת אותו, נותן לו דמי כיס, טוב שלא קנה לו אותו. מעלה אותו עד פתח ביתו של הגוי, הביא אותו עד לדלת. אחר זמן, שימו לזה מעשה שהיה רבותיי, זה מעשה שהיה, לא איזה מעשייה סתם, זה היה במציאות המקרה הזה. אחרי זמן מה מת הקיסר הרשע, קיסר שהשונא את היהודי מת. ונמנו המכובדים לבחור שר חדש, קיסר, ובחרו באותו הגוי. עברו השנים, הגוי הזה עלה במדרגות, טוב, בחרו בו להיות הקיסר. ואז דבר, החלטה הראשונה שלו הייתה, שומעים? גזרה על היהודים להרוג את כל הגברים ולקחת את כל הנשים שלהם ולהתעלל בהם. בקיצור, היטלר חדש בא לעולם. זה הגוי הזה, שהאחמד הזה, שהתחבא בסלעים. שומעים? אמרו היהודים לרבי אלעזר בן שמוע, לך תפייסנו עבורנו. לך תפייס אותו, את הגוי הזה, אתה... תפייס. תפייס, הכוונה cheer him up. ענה להם, כלום ידעתם שהמלכות תעשה משהו בחינם? מה זה לך תפייס אותו? אפשר לפייס אותו בלי לתת לו איזה בקשיש? ככה, איזה צ'ק נחמד או משהו מתחת לשולחן? כן, פוליטיקאי, מה הוא? כשר. כן? אמרו לו, יש כאן 4,000 דינרים. סכום עצום, 4,000 דינרים. קח אותם ולך תפייסנו עבורנו. לקח את הכסף ועלה לקראת חצר המלך. אמר להם לשומרי החצר, אגידו למלך כי יהודי עומד בשער החצר ודורש משלום המלך. תגידי לו שיש כאן יהודי בא לדבר איתו, לדרוש משלומו. המלך הסכים, העלו אותו, טוב. אומר לו רבי אלעזר, אומר לו, כדאי שתרחם על המדינה היא, על היהודים, ותבטל גזרה זאת. אמר לו, לא, מה, כתוב בתורה שלכם דברי שקר? אמר לו, לא. אומר לו המלך, הרי כתוב בתורה שלכם, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. למה? על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ומים.
זה שלא הביאו לכם קצת לחם ומים, הם לא יכולים לעולם להתגייר ולהצטרף לעם הנבחר. לעומתם כתיב, כתיב, לא תתעב אדומי כי אחיך הוא. בצד שני התורה אמרה, אף על פי שאדום הוא לא יכול, כן? שלא, עמון ומואב אמרנו שהם לא יכולים להתגייר, אבל אדומי זה משהו אחר, זה עשיו, מגזע עשיו. אז האדומי אל תסנה אותו, למה הוא אח שלך? זה בא מאחיך, טוב. עכשיו הוא אומר, אני אדומי, למה עשיתם לי ככה, טוב? כלום אני לא מן בני עשיו שהוא אחיכם? ומדוע לא גמלתם איתי חסד? איך לא הבאתם לי תחתונים? מה ביקשתי ממכם? ורסאצ'ה? מה? מה ביקשתי? ארמני? איזה חליפה ביקשתי? רק תצילו אותי מהביזיון. על כן גזרתי על כולכם מיטה. כדין מי שעובר על דברי תורה שחייב מיטה, שימו לב, גוי מלומד זה היה. כן? אמר לו רבי אלעזר, אף על פי שהם חייבים לך, נכון שאתה צודק, באמת, אנא תעזוב ותרחם עליהם. תרחם, תעביר. כל דבר מקפיד, עשו לי, פגעו בי, האגו שלו מתפוצץ. שתוק ותמשיך הלאה. לא כל העולם סובב סביבך. עשו לך, יבוא יום הדין, את הכל יביא השם במשפט. גם מה שנעלם, אל תדאג. תעבור הלאה. תפסיק לחטט כל הזמן ולהתנקם. אז מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, תרחם עליהם, למרות שהם חייבים עליך. חייבים לך. אמר לו המלך, כלום אתה יודע במלכות זו שעושה שום דבר על חינם? רגע, אומר, בסדר, נגיד שאני ארחם. מה עם הבקשיש? מה, אתה מכיר פוליטיקאים שעובדים בחינם? מי שם את כל הנשיאים פה באמריקה בתפקיד? החברות הגדולות, החברות של הטלפונים, שהם המוזיקה וחברות של התרופות ושל הנשק, הם מחליטים מי יהיה הנשיא. נותנים להם הרבה כספים, מפרסמים אותם, חופשי. איך שהוא נהיה נשיא, הם באים לקבל את הפיצויים. תעביר לי חוקים, ככה זה עובד. אמר לו, יש לי 4,000 דינרים. שומעים? 4,000 דינרים, קח אותם ותרחם עליהם. הבאתי איתי 4,000 דינרים, קח, תרחם על היהודים. אמר לו, שימו לב מה אמר לו הגוי, תראו מה זה, כבוד הבריות. אמר לו, 4,000 הללו יהיו לך תמורת אותם 200 דינרים שנתת לי. זוכר, נתת לי, הבאת אותי הביתה, נתת לי 200 דינרים. עכשיו 4,000 זה פי 40, נכון? קח את זה לך. אני, הנה, קיבלתי, תודה, הנה, זה בשבילך מתנה. והמדינה כולה תנצל בשבילך, למענך. תמורת המאכל והמשקה שאכלת והשקעת אותי, ואתה תעלה לתוך בית גנזי, תעלה לאוצר שלי, איפה שכל האוצרות, שומעים? ותיקח לך משם 70 חליפות, בגדים, תמורת הגלימה שנתת לי. חליפות הכי יקרות של מלך, תעלה, תיקח מה שאתה רוצה, ותלך לשלום לקראת אומתך, והם ינצלו מן הצרה בגללך. קראו היהודים על רבי אלעזר, שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו. זה כתוב בקהלת יהודה א', פסוק א'. מה זאת אומרת? היום אתה זורק את לחם, יום אחד זה יחזור אליך שתצטרך, זה צף, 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 הופ, הגיע חזרה. זה כמובן משל, הכוונה תהיה נחמד לכל אדם, אתה לא יכול לדעת, יום אחד תצטרך את טובתו. מה אתה? זה, אתה נחמד עם ההוא, אתה נחמד, פתאום אתה צריך טובה, וואו, זה יכול בשנייה לפתור לך את הבעיה. ברגע שהוא נחמד, אתה נחמד אליו, יום אחד תצטרך את עזרתו והוא יגאל אותך מהצרה שאתה נמצא בה, שומעים? זה המציאות של העולם. תדעו, החפץ חיים שהיה הולך ברחוב, כל פעם שהיה בא בפולין, היום מדרכות צרות. אי אפשר היה שני אנשים לעבור, או אתה או הוא. תמיד שהיה בא איזה מישהו ממול, ישר החפץ חיים מרחוק כבר היה יורד. וכן, הוא הולך, היה הולך עם הבן שלו, הוא היה יורד לכביש. שהגוי יעבור ואז הוא הולך חזרה. פעם אחת בא איזה אחד לבוש מהודר, איזה גבוה אחד גוי,
והוא בא עם כל החליפה שלו, והחפץ חיים כבר מלכתחילה, כבר איך שראה אותו מתקרב, ירד. אז הבן שלו היה הולך איתו ברחוב, גם הוא ירד. כשהגיע הגוי, אומר לו, סליחה, אדוני, אתה תמיד יורד ומבטר לזה שבא ממולך, אתה זקן, אתה צריכים לכבד אותך. אמר לו, כן, הבן שלו אמר, כן, כן, הוא תמיד רואה מישהו ישר, הוא תמיד מבטר. זה האופי שלו. צדיק. הגוי הזה שלף כרטיס. שלף לו כרטיס, אומר לו, הנה, אני שר בממשלה. אז זה לא היה כמו היום, אתה בגוגל רואה את הפרצופים של כולם, או בערוץ הכנסת. כאילו, מה יש לראות שם, כן? בקיצור, אתם שומעים? מה? הנה כרטיס, פעם אם יהיה לך צרה, תפנה אליי ישירות, אני שר בממשלה. שומעים? ככה היה עם החפץ חיים. מי יודע, אולי זה... אולי החפץ חיים בסוף ישתמש בו. יש את המעשה הידוע הזה שעשו גזרה על יהודי רדין, והחפץ חיים הלך, והוא בכה, בכה, והמתרגם עוד לא התחיל לתרגם לשר מה החפץ חיים אמר ביידיש, השר ביטל את הגזרה. אמר, בסדר, בסדר, תגיד לו שילך. אומר, אבל אני לא תרגמתי. אומר, לא צריך, זה שפה בינלאומית שבוכים. דברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב. אני הבנתי כבר, בסדר. מה התרגם לי, את הבחיות שלו? מה? הבנתי, המצב חמור, באת לפקוט לי. אני מרחם, עובר למוד הרחמים, בעזרת השם. בעזרת השם נשאר לנו יום שני הבא, נעשה את השיעור הזה, ואז ניפגש שוב אחרי הפסח. יש כאן כרטיסים. אנחנו פסח שבוע הבא. Okay, יום שני הבא אנחנו פה עדיין. אתם שומעים? אנחנו פסח? אולי נדבר קצת על פסח, נראה. אתם שומעים, יש כרטיסים שעשינו, יש לזה את הברקוד הזה, צד אחד אנגלית, צד אחד עברית. זה טוב מאוד, אפשר לשים את זה במקומות מסוימים, אנשים לוקחים עם הטלפון, שנייה הם עושים לזה סקן, על המקום זה מכניס אותם לוובסייט, תורה ומדע, תכלית החיים, זה מאוד מאוד טוב, זה גם נותן כל מיני אינפורמציה פה. אז אם אתם רוצים, קודם כל זה טוב שיהיה לכם את הכרטיס הזה, וגם לשים את זה בכל מיני מקומות, מקומות שיש יהודים, הם רואים divineinformation.com, אינפורמציה אלוקית, אז הם מיד נכנסים לאתר. רציתי עוד רק להודיע, מבחינת הדיסקים באנגלית, הגענו לדיסק מספר 30. חוץ מהמסילת ישרים, פרקי אבות, כל התלמוד, תלמוד אחד, תלמוד שתיים, תרי"ג מצוות, כל האוספים וכל ה-DVD שעשינו, ברוך השם, הגענו עכשיו ל-30 אוספים MP3, מעל 30 שעות כל אחד. אם תחבר את הפרקי אבות ואת כל השאר האוספים, זה כבר מגיע לבערך 40 MP3, 30 שעות כל אחד, כן? אתה מדבר על 1,200 שעות של שיעורים, רק באנגלית. אז... כל מי שרוצה, מי שצריך דיסקים, נגיד כל מיני מקומות, תורה ומדע, תכלית החיים, דיסקים שמצילים חיים, זה לא צחוק. אדם רואה את זה, מקבל אלם, חוזר בתשובה, אז יכול להזמין את זה מהאתר, להיכנס לאתר ולהזמין. מי שנמצא בארץ, יש לנו עכשיו בסביבות 800,000 דיסקים נשארו מההזמנה שעשינו בסין, אז עכשיו זמן לנצל, עכשיו אתה יכול לקבל את זה בחינם, עוד חודשיים, שלושה כבר לא יישארו חינם. יחזרו למתכונת הקודמת של שקל לדיסק, כן? מה שמיוצר במכונות שלנו בארץ זה העלות שלנו. ברוך השם לא הרווחנו מזה פרוטה, ושהשם יחזק אותנו שגם לא נצטרך להרוויח מזה כלום. הכל היה כדי להציל יהודי, להציל נשמות, לא למטרות רווח. השם עזר, אחד הניסים הכי גדולים שאני ראיתי בחיים שלי, שבתוך תקופה של חודש-חודשיים, השם שלח לי עוזרים נאמנים מכל רחבי הארץ, ממש אחד-אחד, כל אחד מקצועי ביותר בתחום שלו, כל אחד מוסר נפש. אחד מהעוזרים שלי מעולם לא ביקש כלום בתמורה, לא משכורת, לא כסף, לא תשומת לב, לא תכניס אותי, תיקח לי, תקנה לי, שום דבר. כל היום הם עובדים, 22:00, 01:00, בוקר מוקדם, כל הרגע שהם ערים, הם כל הזמן מחוברים למכשירים, עונים לאנשים, מארגנים, מארגנים את ההרצאות, מארגנים, הכל הם מטפלים, פשוט מדהים. אמרתי היום לשחר שמאי, שיחי הצדיק, אתם זוכרים אותו, הוא היה פה מארגן לנו את הסמינרים, אמרתי לו, אני חושב לעניות דעתי, שהשתבח שמו שזכינו לזה,
לא יודע אם מבריאת העולם היה כזה ארגון כמו שלנו. כל כך הרבה עוזרים וכולם מתנדבים. אנחנו היינו צריכים מיליונים של דולרים או לפחות שקלים כדי להריץ את המנגנון. אם היינו צריכים לשלם מזכורות וכל אחד שאת ההוצאות שלו ודלק וטלפונים, היה עולה לנו הון, מיליונים היה עולה לנו. ברוך השם אנחנו לא משקיעים כלום, רק על דיסקים. מה שעלה הייצור של הדיסקים זה כל העלויות. שומעים? פרסומות יש לנו אנשים שעושים. החבר'ה עושים פרסומות, פריירים עושים. הכל דרך הדפים של הפייסבוק. עכשיו אנחנו עומדים לפתוח את המרכז ברמת בית שמש. זה יהיה מרכז עולמי לתמיכה בבעלי תשובה. אם השם יעזור, זה יקרה יותר מהר ממה שחשבתי. לפני שבוע עוד לא היה לנו כלום, עכשיו כבר יש לנו בעזרת השם, אני מקווה שזה יצא לפועל. אולי זה תוך כמה שבועות כבר יעבוד. כל בעל תשובה, כל שאלה, כל עזרה, כל תמיכה, כל אחד שבעצבות, כל אחד שצריך עידוד, יהיה לו מקום לטלפן, כמו בשירות לקוחות. טול פרי. אפילו מכאן, מכל העולם. הם יהיו שם גם אנשים שמדברים אנגלית. סתם גרם, נקרא שם... כן, יש לך שאלה, מה עכשיו הרבנים לא יכולים לענות לאלפים של אנשים כל יום. מה תעשה? אתה מתקשר, יהיו 20, 30, 40, 50, כמה שהשם יעזור. אתה מטלפן, שלום, אני יש לי בעיה, עכשיו פסח מגיע, אני לא יודע מה אני צריך לעשות, זה וזה, חכה רק רגע, הנה, דבר עם הרב זה וזה. שלום, אני חזרתי בתשובה, אבל אני לא יודע איך לחזור בתשובה באמת. מי יודע כמה טעויות אני עושה, מה אני אעשה, איפה אתה גר? או, יש בית כנסת טוב באזור שלך, השם הרב כך וכך, הנה הטלפון, תפנה אליהם, יסדרו לך חברותה, תבוא לשיעורים, אתה מציל אנשים. שלום, אין לי כסף לתפילין. אין בעיה, נארגן לך כסף לתפילין. איפה אתה גר? תן לנו יום יומיים, תקבל תפילין. ככה זה יעבוד. כל מה שרק אפשר. זה לא היה מעולם כזה דבר. אנחנו, איך אומרים, בלי עין הרע, בלי עין הרע, בלי עין הרע, הולכים מחיל אל חיל. יותר דיסקים, יותר תורה, המספרים בפייסבוק רק עולים בלי עין הרע. הגענו למעל 115 אלף אנשים בדף שלי. עברית, אנגלית, ספרדית, יש ברוסית, יש עוד אחד באנגלית, Divine Information, מעל 115 אלף. אני מעריך שתוך כמה חודשים נגיע לסביבות 160-170 אלף איש. כל דבר שאנחנו שמים הולך אליהם בטלפונים, הולך לחברים שלהם. מכלום בנינו אימפריה, השם עזר. למה? באמת היה אכפת לנו מאלף עטף. הכל. רק תחזור בתשובה. כלום לא רוצים לך. אין קבלת קהל, אין ברכות מערב בכסף, אין שלושה דיסקים בעשרה שקלים, אין 15,000 שקל להרצאה, אין תשלח לי לימוזינה לקחת אותי לסמינר, אין את הדברים האלה. הכל בחינם, כל השיעורים בחינם, תמיד היו בחינם, כל הדיסקים בחינם, תמיד היו בחינם, ומה שעלה, עלה בדיוק מה שעלה לייצר. אף פעם לא שילם אדם על ברכה, או על ייעוץ, או על שיחות טלפון, או על פגישות, כל אלפים של אלפים של שעות שנתנו להם, אם זה אני או הצוות, הכל היה בחינם. לא בעד שום טובת הנאה. לא יכול אדם להגיד עלינו מילה אחת רעה, אנחנו מסרנו נפש מאלף עטף, כל אחד מאנשי הצוות. ואני אומר לכם, כבר קרה כמה פעמים שאחד העוזרים, יש לנו צוות, הם הלכו, לקחו, אספו ביניהם כסף לקנות לבחורות בגדים צנועים, כי לא היה להם כסף לקנות חצאיות. האנשים שלי שעובדים בחינם, אספו מהכסף שבקושי יש להם, הם בעצמם צעירים. מה יש להם כסף? אחד סטודנטי, השני נהג, השלישי עובד באיזה ארגון פארטיים. כל אחד, איך זה עושה סרטים בכלל? הם מהקצת שיש להם אספו כאן, לא פעם ולא פעמיים. וקנו להם בגדים צנועים, ואנחנו ראינו את המכתבים שהילדות האלה כתבו, ילדות בנות 16-17, שאין להם כסף לקנות חצאיות, בגדים צנועים. בארץ יש אנשים עניים. שממש אין להם כסף לקנות, כל חצאית עולה הון, עולה מאות שקלים, זה לא צחוק. 3-4 חצאיות, איזה כמה חולצות צנועות, זה יכול להיות, אני יודע, 2,000-3,000 שקלים, אם לא יותר, כן? שהשם יעזור, בסופו של דבר את הכל יביא השם במשפט, לטוב או לרע. מי עשה לשם שמיים, מי עשה בשביל הכסף, בשביל הכבוד. מי כשפגעו לו בכבוד היה מוכן לרצוח בשביל זה, ומי שתק, שתק עד שהגיעו מים עד נפש.
כל השם רואה. מי העליל עלילות והמציא שקרים על אנשים כדי לרמוס אותם, כדי להעלות את עצמו, ומי עשה הכל רק בשביל שיהודים יחזרו בתשובה, ומה שיהיה יהיה השאר זה לא בידינו. הכל השם רואה. בסופו של דבר גם הכל יתברר עד לאדם האחרון בקצה הארץ. תדעו לכם, סוף האמת תמיד לנצח. לסיים בדבר אחד שראיתי השבת, הרמב״ם שהוציא את החיבור האגדי שלו, היד החזקה משנה תורה, שאומרים שלקח לו 30 שנה לסיים אותו, זה הלשון, הספר היחיד שהוא כתב בלשון הקודש, שאר הספרים זה בערבית. כשיצא הספר, גמרו אותו, את הרמב״ם. קפצו עליו, החרימו אותו, לכלכו עליו, נלחמו בו בכל פינה. החרימו אותו, קראו לו אפיקורס, קראו לו רשע, שרפו את הספרים שלו בצרפת. היה לו איזה תלמיד אחד שהוא שלח לו מכתב, לא כמו... אמר לו, כבוד הרב, כואב לי לראות מה עושים לך. אמר לו הרמב״ם, הנחמה שלי שהספר שלי מצא חן בעיניך, ועוד כמה חכמים מצרפת גם אמרו לי מתי יצא ההמשך, כי הוא היה כותב את זה בכתב יד, זה לא כמו היום דפוס, היו כותבים את זה אחד אחד בכתב יד, זה לפני 800 שנה לא היה דפוס. אתם מבינים מה מדובר פה? ואומר, יש עוד כמה שהחיבור שלי, תראו איזה ענווה, גדול הפוסקים באלף שנה האחרונות בכל העולם, יש, אני לא יודע להגיד מספר, אולי 10 אנשים החיבור מצא חן בעיניהם, אולי 20, אולי 50, לא יודע, מספר זעום, מה שאנחנו עושים בלחיצת כפתור, בשנייה, באלפית השנייה, הוא כבר היה בשבילו, אני אצליח 50 איש לעניין בספר שלי, כבר היה שווה לי. הוא אומר לתלמיד הזה, אני מצאתי נחמה בזה שאתה אוהב את הספר שלי. יום אחד הגאווה והכבוד יעברו מן העולם, ובדורות הבאים אנשים יכירו בערך של התורה שלי. שומעים מה הוא אמר לו? שהגאווה תעבור מן העולם, שימותו כל הקנאים וכל האלו, אז האמת תצא לאור. כי סוף האמת תמיד לצאת לאור. תדעו לכם, זה לא יעזור, זה... אל תפחד, בסוף זה יצא לאור. מה אתה דואג? מה אכפת לך? הרמח"ל, מי לא ביזה אותו? חרמות, תחתום שלא תלמד, הרביצו לו מכות, מה לא? יש בית בעולם היום שיכול להסתדר בלי הספרים של הרמח"ל? יש יהודי שיכול להיות יהודי בלי מסילת ישרים? וחלק מאלה שביזו את הרמח"ל ונלחמו בו חרמות, מי יודע בכלל מי הם? אולי פה ושם שומעים את השם שלהם, לחסית אליו. והם אלה שהכתיבו לו, אתה רשע, אתה זה, אתה שבתאי צבי. ככה היה. הבנתם? מציאות שהשם יעזור לנו תמיד לפעול בענווה, להוריד פרופיל, להוריד את הראש. שיהיה לנו את הכוחות הנפש לזה, גם לזה צריך כוחות נפש. לעבוד על המידות זה לא קל. לתקן מידה אחת רעה, זה יותר קשה מלגמור את כל השס. אני התחלתי לספר מקודם בחצי משפט ושכחתי, עכשיו היה לנו סעודה שעודנו להשם, עשינו לכבוד המיליון דיסקים סעודה ברמת בית שמש. אז החבר שלי מהישיבה, משכבר הימים, הרב אליהו בוחבוט שיחיה, הוא... גר ברמת בית שמש, למדנו בישיבה במונסי, והוא יהודי שבעל תשובה, שהיה מאמן כושר והיה מר עולם כמעט, לא יודע, משהו מאמן פרסונל טריינר, היה לו כוח התמדה בעולם התומעה, מהיום שהוא גילה את האמת, עזב את השטויות, נכנס לישיבה ללמוד, אני חושב שמכל תולדות הישיבה שלנו פה באמריקה 30 שנה, לעניות דעתי הוא היה שקדן הכי גדול שהיה בישיבה. שקדן זה hard working person that doesn't waste a minute from his time. לא היה אצלו הפסקות, לא הפסקת צהריים, לא הפסקת בוקר, לא ארוחות אני יודע מה ופינוקים, ולא שבתות עכשיו בלישון, הכל אצלו היה תורה, תורה, תורה. זכה להיות... סופר, סופר סתם, כותב, ברמה גבוהה, שוחט, מועל, דיין בבית דין, ברמת בית שמש, כמה בעולם זוכים לזה, מקום של עיירה של עשרות אלפי חרדים,
בעל תשובה צעיר, יושב עם הסכנים, עם הדיינים שם, דיין, כותב ספרים, גמר שס כמה פעמים, גמר את כל השולחן, תבחן אותו כל סעיף בשולחן ערוך, בקי בהכל. ענבה, חברמה, נחמד, מידות טובות. תראו למה יהודי יכול להגיע. שהיית בא אליו בימים שהיה ככה מפמפה משקולות ומאמן את הגוי הזה ואת הגוי הזה, והיית אומר ליום אחד אתה תהיה אחד מגדולי ישראל ואתה תשפיע על כל העולם היהודי ואתה תפסוק דינים בבית דין של החרדים, היה מתגלגל מצחוק. אומר לך, מה השתגעת? אני מה לי ולזה, נכון? מי היה חולם שאפשר להגיע מכזה מקום לכזה מקום בפרק זמן של פחות מ-20 שנה, רבותיי. תראו מה אדם יכול להשיג. כל אחד מכם יכול להיות הרב אליהו בוחבוט. כל אחד, מה? אתה יכול לדעת איזה פוטנציאל יש בך? מאיפה אתה יודע? כמו שלהבדיל אלפי הבדלות, זה, יש אנשים שמכורים לדבר מסוים, כל היום הם בזה. כל היום. מה? תפסיק? לא יכול. לא יכול. אדיקטד, זה מכור לדבר. אז אם כבר אתה מכור למשהו, תדאג להיות מכור לתורה. יהי רצון בעזרת השם שנזכה, ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.